טוב, שלום לכולם. אנחנו מאוד מתרגשים לראות את מי שהגיע לערב הזה, שאנחנו בעצם רצינו לתת לכם את האפשרות להכיר את תחום הפסיכולוגיה ההתפתחותית. אני ככה אציג את עצמי, קוראים לי צליל, ואני יושב ראש החטיבה ההתפתחותית בהסתדרות הפסיכולוגים, ואני באמת מאוד מתרגשת להיות בערב כזה באופן אישי, כי אה, יש לי סיפור אישי מאוד מעניין על איך הגעתי למקצוע, ואני לא אכביר במילים, אבל אני כן אגיד שמבחינתי להגיע לערב שמספר לסטודנטים לתואר ראשון על האפשרות להיות פסיכולוג התפתחותי, שזה לא תמיד תחום שמכירים, זה משהו מאוד מרגש. אני מבחינתי הגעתי בדיוק למקום המתאים. אה, אמ, אני חושבת שהתחום שלנו הוא תחום מאוד עשיר ומרתק, שכולל בתוכו עשייה רחבה, וטיפול ואבחון במגוון של קשיים רגשיים ואחרים בגילאים צעירים. אנחנו רואים ילדים עם קשיים רגשיים, הפרעות פסיכיאטריות, מערכות משפחתיות שזקוקות לתמיכה, ילדים עם צרכים מיוחדים וילדים שזקוקים לעזרה בתוך הקהילה, במסגרות הרגילות, וגם אנחנו גם מטפלים במשפחות ובהורים. זה תחום שמשלב עיסוק במגוון מצבים ומגוון מקומות, מרפאות לבריאות הנפש, מכונים להתפתחות הילד, גנים מיוחדים, מסגרות מגוונות ושונות. לשמחתנו בשנים האחרונות נפתחו מגמות חדשות וניתן ללמוד את התחום במספר מוסדות, גם באוניברסיטה בבן גוריון בנגב, במכללת תל חי, באוניברסיטת חיפה, במכללה האקדמית בתל אביב-יפו, במרכז האקדמי למשפט ועסקים ברמת גן. אני חושבת שלא שכחתי אף אחד, לשמחתי. היום נשמע כמה הרצאות קצרות שנוגעות לחלק מתחומי העשייה של הפסיכולוגיה ההתפתחותית, ואנחנו מאוד מקווים שנצליח להבהיר את העושר שיש בתחום, אה, לצד המשמעות הייחודית של התערבות בגיל הרך. אה, אני אציג את ההרצאה הראשונה, אה, ובעצם אנחנו נשמע את גברת ענת עמית, שהיא פסיכולוגית התפתחותית מדריכה. היא מדריכה בתוכנית התואר השני בפסיכולוגיה התפתחותית באקדמית תל אביב-יפו, ומדריכת צוותי טיפול בבריאות הנפש, מנחת קבוצות טיפוליות של אמהות ותינוקות, והיא עובדת בקליניקה פרטית. היא תספר לנו על איך מדברים את הטראומה בגיל הינקות. אנחנו עכשיו נשמע את פרופסור נעמה צבקוריה, היא פסיכולוגית התפתחותית מומחית מדריכה, חברת סגל במגמה לפסיכולוגיה התפתחותית וראש מרכז דואט במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטת בן גוריון בנגב. היא פיתחה את קבוצות דואט, קבוצות טיפוליות לפיתוח יכולת רפלקטיבית בקרב הורים וצוותי חינוך. היא מטפלת ביחידה הפסיכיאטרית בגיל הרך בסורוקה, והיא יושב ראש לשעבר בעמותה הישראלית לבריאות הנפש של התינוק. היא תספר לנו על עבודת הפסיכולוג והפסיכולוגית ההתפתחותית במרפאות של בריאות הנפש, טיפול בילדים בגיל הרך, בהוריהם ובקשר הורה-ילד החל מההיריון. אה, טוב, ערב טוב, תודה צליל, אני מזהה פה כמה פרצופים, אז כיף לראות את מי עם מצלמה פתוחה, ומי שלא אז אנחנו מזמינים אתכם לפתוח, אם אפשר. אני ככה, בדקות שיש לי, אני רוצה לקחת אתכם לעבודה בבריאות הנפש, במרפאות של בריאות הנפש, שזה חלק מהעבודה של הפסיכולוגים ההתפתחותיים. אולי אני אגיד באופן כללי, שכשאנחנו פוגשים את הילדים בעבודה, השאלה שאנחנו תמיד נשאל את עצמנו, זה מה הילד אומר בהתנהגות שלו. כי ילד לא בא ואומר עכשיו אני פוחד, עכשיו אני קשה לי, אני כועס, יש ילדים שכן, אבל גם אם אומרים את זה, על מה זה יושב, קשה מאוד לדעת. ובעצם במהלך הלימודים ובמהלך הלימודים, לא רק באקדמיה אלא אחר כך לאורך כל השנים, בזה אנחנו מתמקצעים, בלהבין את הנפש המורכבת של הילדים שאנחנו פוגשים ושל ההורים שלהם. וזו עבודה מאוד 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 מורכבת, כי יש כל כך הרבה משתנים שיכולים להשפיע. העבודה שלנו ביחידה הפסיכיאטרית לגיל הרך היא עבודה רב מקצועית. אנחנו בצוות יש לנו פסיכיאטר או פסיכיאטרית יש כראש היחידה. יש אצלנו
6 פסיכולוגיות התפתחותיות. הייתה פסיכולוגית קלינית אחת שיצאה לחופשת לידה, אז כרגע אין. אה, יש 2 מרפאות בעיסוק, יש 3 עובדות סוציאליות, אה, ויש קלינאי תקשורת אחת שיותר קשורה לפרויקטים של האוטיזם. אבל זה הצוות, וזה מאוד, אני מאוד מאוד גאה בצוות הזה, כי תראו איזה מקום משמעותי יש לפסיכולוגיה ההתפתחותית, מתוך הבנה שבאמת זה התחום היחיד שלומד כל כך לעומק את העבודה הטיפולית עם ילדים צעירים. העבודה שלנו מורכבת מטיפולים פרטניים בילדים, אה, במקרים שבהם ההורים לא יכולים להיות בחדר מכל מיני סיבות, בין אם זה בגלל המצב הנפשי שלהם, בין אם זה בגלל אילוצים אחרים שיש, אבל זה לא העדפה שלנו. רוב הטיפולים הם טיפולים דיאדיים, ויש הרבה טיפולים שהם גם טיפולים בהורות. שוב, מתוך הבנה שאם אנחנו מטפלים בהורה, ההורה יכול טוב יותר לטפל בילד שלו, וזה יעד מרכזי שלנו. יש לנו גם הרבה מאוד עבודה קבוצתית, כי אנחנו יודעים שהעבודה, השיפור בקבוצה הוא מאוד מאוד משמעותי ומאוד הרבה יותר מהיר, ואם הצלחנו ליצור קבוצה ולעשות בה התערבות טובה, אז יהיה לזה אימפקט לאורך זמן מאוד מאוד טוב. אז זה ככה המסגרת. אני רוצה להיכנס איתכם ככה ליום, איך נראה היום שלי, כדי שתראו לאן אנחנו באים בעבודה ואיזה כיף לנו. אני חושבת שזה באמת תחום כזה שאף יום לא נראה אותו דבר כמו היום האחר שאנחנו באים לעבודה, ובאמת אני יכולה להגיד ברמה האישית וגם מתוך ככה שיח עם קולגות, אנחנו מרגישות מאוד ברות מזל שזו העבודה שיש לנו, כי היא כל כך מגוונת, כל כך מעניינת, וגם מאוד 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 משמעותית. הנה רק עכשיו ענת שיתפה במציאות מאז ה7 באוקטובר, כמה שהידע שלנו והיכולות הטיפוליות שלנו היו ועודן, כי המצב עוד קשה מאוד, מרכזיות גם בתחום של הטראומה. אז בשעה 8:30 מגיעה אליי ליחידה מיכל, היא בת 3. מיכל לא מדברת בגן עם הגננות וגם לא מדברת עם הילדים, יש רק ילדה אחת שהיא מוכנה לדבר איתה, וגם עם אנשים בחוץ, ההורים אומרים שהיא מאוד מאוד ביישנית והיא נמנעת, וכששואלים אותה שאלה אז היא עושה ככה לאמא ואומרת לה, את, תדברי את. השלב הראשון שלנו כשמגיע ילד, כמו שאמרתי, לנסות להבין מה הוא אומר בהתנהגות שלו, מה קורה לו, מה זה. ולכן אנחנו גם לומדים לעומק הבחנות. מיכל זאת ילדה שאובחנה עם סלקטיב מוטיזם, אילמות סלקטיבית. זו הפרעה שיושבת בתוך סל הפרעות החרדה, והיא מאוד מאוד מובחנת, היא מסוימת בהקשר של השיח, של התקשורת, אין לה בעיית תקשורת, אבל היא נמנעת, היא סלקטיבית בדיבור, יש אנשים שהיא מדברת ואנשים שלא. לא לדבר בגן זו בעיה מאוד מאוד קשה. לא לדבר בגן זה אומר כמות האינטראקציות החברתיות שמפתחות אותה הן קטנות, ולכן זה יכול לפגוע בהתפתחות שלה, וזה גם אומר שאם היא צריכה עזרה מהגננות גם היא לא תפנה אליהם, ולכן שוב יכולה להיות פה בעיה בעוד מובנים שונים. העבודה איתה היא עבודה דיאדית בגיל הזה, בגיל 3, בטח עם מיכל שגם ראיתי שיש שם סימביוזה מאוד מאוד גדולה עם אימא שכל כך אוהבת ועוטפת אותה. זה איך להכניס את השלישי, איך לעזור להם ליצור איזושהי נפרדות כשמיכל מרגישה בטוחה שהיא יכולה לדבר עם מי שהיא בוחרת. אז יש פה שילוב של חשיבה דינמית של למה היא הגיעה למצב הזה, מה קורה לאימא, למה גם לאימא קשה לשחרר, וגם עבודה יותר התנהגותית. בסלקטיב אוטיזם אנחנו עובדים עם הרבה דסנסיטיזציה או חשיפות, כל מיני משימות שאנחנו נותנים, ואני יכולה לומר שהיא התחילה לדבר כבר וזה מרגש מאוד, היא גם מדברת איתי שזה בכלל חוויה מרגשת. גם העבודה ההתפתחותית כוללת הדרכת הצוות בגן, אז זה אומר שגם אני עושה ביקור בגן ויוצרת קשר עם הגננת ונמצאת איתה בתקשורת רציפה, כי חלק גדול מהקושי הוא במסגרת הגנית. אז זה עוד כדי להראות לכם כמה העבודה שלנו ההתפתחותית היא עבודה כוללנית. בשעה 9:30 מגיעה אימא ותינוק קטן. האימא היא חולת סכיזופרניה, אנחנו מדברים על סורוקה. כשנולד תינוק לאם שהיא מתמודדת נפש, אז יש ככה קופץ במסך, קופצת הודעה, ואז הם פונים אלינו ליחידה לגיל הרך, ובעצם אני הלכתי ביחד עם פסיכיאטרית מבוגרים, לראות את אותה אימא כשהתינוק נולד, ואחרי הערכה שעשינו,
שלקחה כמה ימים שבאנו ובדקנו והסתכלנו עם הרבה מאוד חשש, החלטנו שהיא כן יכולה לקחת את התינוק הביתה, אבל פעם בשבוע היא מגיעה בעצם אליי לטיפול. זה דוגמה לטיפול הכי התפתחותי שיכול להיות, זה טיפול מניעתי עוד לפני שהקושי נוצר, כי מדובר פה על אוכלוסייה שבסיכון, ופעם בשבוע הם מגיעים אליי ואני יכולה להסתכל על הדיאדה, יש שם הרבה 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 קשיים, ואפשר לעבוד על זה עוד לפני שהטאצ'מנט נפגע. וזה עבודה מאוד מאוד מעניינת כשהאימא היא בעצם חולה. אז זה דוגמה לעבודה דיאדית עם תינוק קטן, עבודה מאוד מאוד רגישה. ב10:30, אני אעשה את זה מהר, צליל, ב10:30 מגיע נועם בן 5. נועם מסרב ללכת לשירותים. הוא אומר כל פעם שהוא לא צריך, והוא עושה קקי בתחתונים. ההורים מאוד מאוד כועסים, זה מפריע לכולם, זה מאוד מאוד לא נעים, זה באמת לא נעים. ילדים כבר מדברים עליו, אם יש ריח בגן ישר הם אומרים זה נועם, אז גם יש פה שאלה של בעיות חברתיות. מה קורה לו? למה הוא עושה את זה? על זה אנחנו שוברים את הראש, אני מנסה להבין, אני מסתכלת בהערכה הדיאדית מה קורה לו עם אמא, מה קורה עם אבא, מה הם מספרים, מה ההיסטוריה ההתפתחותית שלו, ואנחנו עושים טיפול דיאדי, משחק בחדר, כשבתוך המשחק הוא מראה מה קורה לו, והוא מביא שם נושאים שמעסיקים אותו, הוא עסוק, נולדה לו אחות, הוא עסוק במי גדול ומי קטן, הוא משחק הרבה בחול, ובחול אנחנו עוסקים גם בנושא הזה של הקקי ואיך אפשר לשחרר אותו כשהוא רוצה, כשהוא בוחר, אבל באמת אנחנו מנסים לראות מה הסימפטום הזה, קוראים לזה אנקומפרזיס, הסימפטום של הקקי אומר על הקושי שלו, וכאמור הטיפול במשחק עוזר. אחר כך בשעה 12 מגיע זוג צעיר, יש לנו עוד שעתיים צליל, 12 מגיע זוג צעיר, הם גם היו ב7 באוקטובר, האמא הייתה בהיריון באחד היישובים בדרום, עם תינוקת בת שנתיים, פעוטה בת שנתיים, ונפל טיל צמוד לבית שלהם, הם פונו משם, והם מדברים כמה שהילדות לא רגועות, גם זו שנולדה אחר כך במקום החדש שהם עברו אליו, הן לא רגועות. מה אפשר לעשות? הן חושבות שהבנות לא שמו לב שמה שקרה, וכמו שענת סיפרה, אנחנו עוזרים להם לדבר את הלא מדובר, כולל עם התינוקת הקטנה שהייתה רק ברחם אמה, לדבר את כל מה שהיה בתוך התקופה הזו. ולבסוף אני אומר שבשעה 1:30 יש לנו קבוצה רפלקטיבית. קבוצה רפלקטיבית זה קבוצה של הורים, שלכל אחד מהם יש קושי אחר עם הילד שלו, אבל לכולם, כולם צריכים, אנחנו רוצים לעזור להם לחשוב את ההורות שלהם, ולנסות להבין טוב יותר מה קורה להם עם הילדים שלהם במצבים השונים. יש הורה אחד עם ילד עם חרדה, ועם ילד עם הפרעת קשב וריכוז, ועם ילדה עם קשיים בשינה וקשיים בהאכלה. כל אלה האוכלוסיות שמגיעות אלינו ליחידה הפסיכיאטרית לגיל הרך, ויש לנו קבוצה של 8 הורים שכל שבוע דנים בנושאים התפתחותיים שקשורים בהתפתחות ילדים, אבל הם לא באים ללמוד על התפתחות ילדים, הם באים לעצור ולחשוב מה הילד שלהם אומר בהתנהגות שלו, בעצם מה שאנחנו גם כן עושים, זו העבודה המקצועית שלנו, ואנחנו מלמדים אותם, עוזרים להם לחשוב טוב יותר על הילדים שלהם במצבים השונים, ועליהם, מה קורה להם מול הילד בתוך המצב המסוים, ומתוך זה איך אפשר להתחבר ולעזור לילדים שלהם כך להתפתח בצורה טובה יותר. אז ככה זה ממש ממש על קצה המזלג. ו... ואני באמת חושבת שזה זכות שלנו להיות בתחום כל כך כל כך מרתק. אני אגיד גם אולי שזה חשוב לדעת שהעבודה הפרטית גם, שגם ענת ככה ציינת, עושה אותה, היא מאוד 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 נרחבת, כיום יותר מתמיד, כי הורים לא מחכים ברשימות המתנה כל כך עד שיהיה המקום שלהם מתפנה, כי הילדים גדלים. ואני רוצה להגיד שבקליניקה הפרטית אני מקבלת אוכלוסייה דומה, וגם שם אני מקבלת לפעמים ילדים גם יותר גדולים, אם כי אני מעדיפה את הקטנטנים. אז זה ככה רק חוויה מהעולם ההתפתחותי הטיפולי. תודה רבה נעמה. עכשיו אנחנו נשמע את גברת נועה פורת חיים, היא פסיכולוגית חינוכית והתפתחותית מומחית.
מרכזת את היחידה ההתפתחותית בשירות הפסיכולוגי חינוכי התפתחותי בהרצליה, ואחראית על תחום הגנים והמעונות היום בהרצליה. היא חברה בוועד החטיבה ההתפתחותית ובצוות מעונות היום בהסתדרות הפסיכולוגים בישראל. נועה תדבר איתנו על פסיכולוגיה התפתחותית בשפ"ח ובמעונות היום, היכולת להשפיע בגדול על הקטנטנים. להציל. אז אני גם שמחה להיות כאן וככה לספר לכם קצת על השירות הציבורי. גם אני ככה, אני פסיכולוגית גם חינוכית וגם התפתחותית, ובכלל בתואר שני למדתי קלינית. אז בעצם ככה אני חושבת שעשיתי איזשהו תהליך כדי להגיע, ואני מאוד מאוד שמחה בכובע ההתפתחותי. שירות פסיכולוגי, שפ"ח, אם שמעתם, זה בעצם שירות פסיכולוגי שנמצא בכל עיר, בכל רשות, ובעצם בכל מסגרת חינוכית קיים פסיכולוג. ואנחנו כפסיכולוגים התפתחותיים נמצאים הרבה בגנים, במעונות, בגני חינוך מיוחד, והעבודה שלנו היא בעצם גם עבודה מערכתית וגם עבודה פרטנית. בעצם כשאנחנו מגיעים לשירותים הפסיכולוגיים החינוכיים, המניפה שנפתחת לפנינו היא מניפה מאוד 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 רחבה, שהפסיכולוג עצמו יכול גם לבחור מה הוא יותר אוהב, מה הוא יותר רוצה להתעמק בו. יש את העבודה המערכתית שבעצם אנחנו יכולים להשפיע דרך הגננת על כמות מאוד גדולה של ילדים. אנחנו בעצם עוזרים לגננת לאתר את הילדים עם הקשיים, אנחנו עוזרים לגננת לחשוב על האקלים גן, איך אנחנו בעצם משפרים את איכות החיים של כל הילדים בגן. אנחנו יכולים לאבחן את הילדים שאנחנו כבר מההתחלה מזהים אותם בתוך הגן, יכולים לאבחן אותם ואפילו לטפל, זאת אומרת זה ממש להשפיע מהרגע הראשון שאנחנו מזהים איזשהו קושי, במקום לשלוח אותו ככה לתורי ההמתנה במכונים, אנחנו בעצם מתחילים כבר לאתר ולטפל. בעצם בשירות הפסיכולוגי נפתח לנו כל מגוון הגילאים, וככה גם הסטודנטים שלנו יכולים ממש לבחור במה הם מעדיפים לטפל. אנחנו יכולים לטפל בילדים הקטנטנים של המעונות, אנחנו מטפלים בילדים של הגנים, ולאחרונה גם לאור השינוי של החוק, שאנחנו בעצם רשאים היום לטפל בגילאים יותר מבוגרים, המתמחים שלנו והפסיכולוגים ההתפתחותיים מתחילים לטפל ולהיכנס גם לבתי ספר, גם לכיתות חינוך מיוחד של הבתי ספר, ומתחילים לטפל בגילאים המבוגרים יותר. זאת אומרת ככה, המניפה של ההתנסויות שלנו מאוד מאוד רחבה ומאוד גדולה. גם בשירות הפסיכולוגי אנחנו הרבה פעמים פונים לקהילה, יכולים להשפיע ולטפל ברמה הקהילתית, שזה בנוגע כמו קבוצות להורים, קבוצות לילדים, הרצאות שאנחנו נותנים להורים בכל הגילאים. להיכנס למעונות זה תמיד דבר שהוא לא פשוט, אבל מצד שני מאוד מאוד חשוב ומרגש, איך אנחנו נכנסים כבר בגילאים הכל כך צעירים ויכולים לגעת דרך הגננת או דרך קבוצות במגוון מאוד רחב של גילאים, ובעצם אנחנו מלווים את המשפחות האלה מרגע המעון, מרגע ההיכרות, אנחנו בעצם מלווים אותם לאורך כל ההתפתחות שלהם, כי יש לנו את הרצף, אנחנו מחזיקים את הרצף ההתפתחותי ואת הרצף החינוכי שלהם, אנחנו ממש מלווים משפחות מהמעון, דרך הגנים, לבתי ספר, ואנחנו יכולים ללוות את הילד על כל תחום הגדילה שלו, וזה הרבה פעמים תהליכים מאוד מרגשים ועמוקים שאפשר לעשות עם המשפחות. בשירות הפסיכולוגי הרבה פעמים ההתפתחותיות תופסות חלק מאוד משמעותי, לפחות אצלנו בשירות הפסיכולוגי, יש להם מקום טוב, מקום של כבוד אפילו לפעמים. שירותים הפסיכולוגיים היום בארץ הופכים להיות שירותים מולטי דיסציפלינריים, זאת אומרת הרבה שירותים מתחילים להכניס עוד ועוד התמחויות, בין אם זה התפתחותיות, בין אם זה שיקומיות או קליניות, אז הלמידה המולטי דיסציפלינרית מאוד רחבה, ובעצם אנחנו לומדים ביחד, גם עם חינוכיים, גם ההתפתחותיים, כל אחד מעשיר את הצד השני, וככה לומדים לעומק כל מיני תחומים. ואני חושבת שיש משהו מאוד חשוב גם להכיר את האוכלוסייה הבריאה, להכיר את
מה זה גן בעצם, מה זה גן רגיל, מה זה גן חינוך מיוחד, מה זה בית ספר, מה זה כיתה, איך ילד נראה כשהוא משחק, איך ילד נראה כשהוא בחברה, והמקום בעצם בשירות הפסיכולוגי יכול מאוד לתרום לנו להבנה ולהתפתחות שלנו כפסיכולוגים. גם אני, הלו"ז שלי הוא מאוד מאוד מגוון וזז ככה באמת בין פגישות בתוך גנים ומערכות ועבודה עם גננת ולפעמים תצפיות במעונות, טיפולים, אבחונים, הדרכות, הרצאות, סדנאות. אז אני ככה באמת מזמינה וממליצה מהחוויה שלי לבחור בתואר שני באמת בהתפתחותית, כי אני ככה מאוד מאוד אוהבת את התחום, מאוד מאמינה בו, וחושבת שתמיד ככה מדברים על היפוך הפירמידה. אני חושבת שכשאנחנו משקיעים בגיל הרך ובקטנים, אז בעצם אנחנו ממש יכולים לתרום לכל החברה שלנו לעתיד. אז זו ההמלצה שלי. תודה רבה, נועה. עכשיו אנחנו נשמע את גברת דנה קוסטה, היא פסיכולוגית התפתחותית מדריכה, מנהלת מקצועית של מערך הגנים והמעונות בעמותת אותי. היא תספר לנו על זה כל הקסם, טיפול בילדים אוטיסטים בגיל הרך. תודה, צליל. אז ערב טוב. קודם כל אני ככה באמת מצטרפת לכל מה שאמרו הקולגות שלי. אני חושבת שאתם בשלב מאוד מרגש עכשיו של אפשרות בחירה, ולחשוב לאן אתם מכוונים בעתיד שלכם. זוכרת עצמי לפני די הרבה שנים בשלב הזה, ו, וגם אני יכולה להגיד שבאמת הבחירה שלי בפסיכולוגיה התפתחותית, אה, היא משהו שעד היום אני שמחה עליו ומתרגשת ממנו באמת כל יום, וזה לא קלישאה. אני חושבת שככה מה ששמעתם פה באמת זה עבודה יומיומית, מרגשת, מגוונת, שאני באמת נהנית ממנה, וגם אחרי כל כך הרבה שנים עדיין באה בשמחה לעבודה, גם במקום הציבורי שאני עובדת בו, בעמותת אותי, וגם בקליניקה שאני עובדת באופן פרטי. וזה באמת ככה קיבלתם הצצה ככה לכל מיני תחומים שאנחנו עובדים בהם בתור פסיכולוגים התפתחותיים, וזה באמת מדהים, כי אני לאורך השנים עבדתי בכל מיני מקומות, ופגשתי באמת ילדים והורים, ואני זוכרת גם ילדים עם אנקופרזיס שטיפלתי בהם, ועבדתי בתחום של האימוץ והאומנה. אני זוכרת עדיין את המטופל הראשון שלי שהיה עם אילמות סלקטיבית, ככה שנעמה סיפרה על זה, וזה היה טיפול דיאדי, הוא לא דיבר איתי בכלל. כל פעם שהוא רצה להגיד משהו, היה לפעמים גם אפילו בועט באימא שלו כדי שהיא תגיד משהו, ואני עדיין זוכרת, למרות שהטיפול הזה היה, אני חושבת, לפני בערך 20 שנה, שהמילה הראשונה שהוא אמר בטיפול הייתה מיהו. והוא פשוט בזמן משחק, הוא היה משחק מאוד מאוד בחדר עם האימא, ומאוד תקשורתי, אבל הוא לא הוציא מילה, והפעם הראשונה שהוא הוציא מילה, הוא אמר מיהו, בתור דמות של חתול, ואני והאימא התרגשנו כל כך, אז אמרתי, וואו, כמה אפשר להתרגש ממיהו. אבל היום באתי לדבר בעצם על התחום שאני עוסקת בו בלא מעט שנים האחרונות, שזה טיפול בילדים אוטיסטים. בגיל הרך, באמת בגילאי מעון וגן. זה תחום שהתחלתי לעסוק בו בערך לפני 16 שנה, 17 שנה, והתאהבתי בו, ובגלל זה אני חושבת שקראתי להרצאה זה כל הקסם. אני מרגישה באמת שזה חוויות קסומות, מרגשות, יכולות אפילו קסומות, אני אגיד, עם ילדים אוטיסטים, להביא לשינוי ממשי, באמת באופן שבו הם תופסים קשר, באופן שבו הם חווים קשר, בקשר שלהם איתנו, בקשר שלהם עם ההורים שלהם, ואני ממש מרגישה עם ילדים אוטיסטים צעירים, שאפשר לראות את ההתקדמות משבוע לשבוע, בטווחי זמן מאוד מאוד קצרים, וממש לראות איך
העבודה שאנחנו עושים נושאת פרי. זה אחד הדברים הכי מרגשים, אני חושבת שמי שמתחיל לעסוק בזה, מתאהב בזה הרבה פעמים, ואז קשה להפסיק. ואני חושבת שהמקום שלנו כפסיכולוגים התפתחותיים בחדר עם ילד אוטיסט הוא באמת איזו הזדמנות להציע לילדים קשר שהוא מקבל אותו, את הילד כמו שהוא לא מאיים, שהוא מיטיב, איזושהי אלטרנטיבה טובה מספיק בכדי להביא אותם לקשר איתנו. הרבה פעמים מדברים על המושג של נוכחות חיה בטיפול בילדים אוטיסטים, המקום של החיות. המטפלים בתוך החדר הרבה פעמים מחזיקים את החיות גם עבור עצמם וגם עבור הילד שנמצא איתם בתוך הטיפול, ולפעמים גם עבור דיאדה או טריאדה. ואני יכולה להגיד שאחד הדברים שבאמת ככה גם דיברו עליהם לפניי, של טיפול שבו אתה צריך לפענח מה עומד מאחורי התנהגות, מה עומד מאחורי העוצמות הרגשיות שילדים מביאים לתוך טיפול. עם ילדים אוטיסטים אני הרבה פעמים מרגישה שהטיפול הוא באמת סוג של איזה חידה, או איזה סרט מתח כזה שאני צריכה לשבת ולנסות להבין מה קורה שם, מה עובר לו בראש, איפה הוא בתוך הקשר איתי, וכל מפגש אני מגלה משהו חדש. יש לי מטופלים של הרבה שנים ועדיין אני מופתעת כל פעם מחדש ומגלה דברים חדשים. אני אתן כאן איזו דוגמה קטנה מטיפול של ילד שטיפלתי בו בגן, בעמותה שאני עובדת בה. אנחנו עובדים בתוך מעונות יום וגני תקשורת, שזה גנים של ילדים אוטיסטים, וזו דוגמה ככה באמת מלפני לא מעט שנים, אבל אני עדיין זוכרת את הילד הזה בצורה מאוד מאוד חיה, דווקא בגלל המקום שבו ההתחלה איתו הייתה מאוד מאוד קשה. כמו הרבה פעמים ילדים אוטיסטים, אני זוכרת שנכנסתי איתו לחדר, הוא גם לא כל כך רצה להיכנס לחדר הטיפול, הרבה פעמים היה רוצה לצאת לפני שהזמן שלנו בכלל הסתיים, ואני הרגשתי במפגשים הראשונים איתו באמת חוסר קומפיטנטיות, הרגשתי חסרת משמעות, הוא בכלל לא התייחס אליי. הוא היה ילד מאוד אקטיבי, מאוד אהב לטפס על דברים, והוא עבר באמת וטיפס מדבר לדבר בחדר, ולפעמים הוא טיפס עליי, אבל לא הרגשתי שיש בינינו איזה קשר, אלא בעיקר שהוא מטפס עליי, כאילו אני עוד אחד מהסולמות או החפצים שהיו בתוך החדר, וזה היה מאוד מאוד קשה, וכל פעם שניסיתי להתקרב אליו, הוא אפילו פיזית לפעמים היה דוחק אותי, ואומר זוז. הוא לא היה ילד מאוד ורבלי, אבל כן מדי פעם היה אומר מילים. ואני זוכרת שבאמת כאילו בהתחלה ממש לא רציתי להיכנס איתו לחדר, ממש הרגשתי שהטיפול הזה הוא חסר משמעות, ואני לא יודעת מה אני עושה שם. ובאחד המפגשים היה בינינו איזשהו רגע כזה של קרבה באמת סביב הומור. אני אגיד משהו שהרבה פעמים חושבים שילדים אוטיסטים אין להם אותו, אבל כל מי שעובד עם ילדים או עובד עם מתבגרים או בוגרים אוטיסטים יודע שיש הרבה הומור ויש הרבה צחוק גם בתוך החדר. והילד הזה בעצם נורא אהב לאכול את הבצק של המשחק. אתם מכירים את הבצק הזה שעושים איתו כל מיני צורות בתבניות, והוא פשוט באמת מאוד אהב לאכול את זה. אה, ילדים אוטיסטים הרבה פעמים מחפשים גם תחושה, גם טעמים חזקים. אז מסתבר שהבצק יש לו טעם מלוח. אני לא ידעתי את זה, אבל גיליתי את זה דרך העבודה עם ילדים אוטיסטים. הרגשתי פעם שאני חייבת לטעום כדי להבין למה זה כל כך אטרקטיבי לאכול את הבצק או לרצות לאכול את הבצק. זה באמת מאוד מלוח, וזה טעם חזק ודומיננטי. ו... והרבה פעמים הוא היה מבקש להוציא את הבצק, היינו מוציאים את הבצק, ובמקום לשחק עם הבצק הוא פשוט היה עסוק בלנסות לאכול את הבצק שהוא כבר ידע שאסור לאכול ושזה לא בריא, ובגן הרבה פעמים אומרים לו שזה לא טוב לבטן ולא כדאי לאכול את הבצק, אבל מאוד נמשך לזה. והוא ככה קירב
הוא לקח חתיכה גדולה כזאת של בצק, הוא קירב אותה לפה שלו, והוא הסתכל עליי, והסתכלתי עליו, והוא באמת היה ילד שמיעט מאוד ביצירת קשר עין, אבל כשהוא יצר קשר עין זה בדרך כלל באמת היה באיזה רגע משמעותי בחדר, ואז במקום להגיד לו לא, אל תאכל את הבצק, זה לא בריא, לא כדאי, אמרתי לו, אני רוצה לאכול את הבצק. והתגובה שלי כל כך הפתיעה אותו שהוא התחיל לצחוק, וזו ממש הייתה נקודת מפנה בטיפול שלנו. אני זוכרת את זה מאוד חי, מאוד חזק, כי מאותו רגע פתאום הרגשתי שאני רואה אותו, ויש כאן איזה ילד שלם בפניי, ולא באמת רק ככה איזה רוח סערה שעוברת בחדר, ואני בקושי מצליחה לעקוב אחרי מה שהוא עושה, ואני חושבת שגם הוא התחיל לראות אותי. והיה משהו ברגע הזה באמת בינינו, שאחר כך התחיל איזשהו קשר מאוד משמעותי, הוא היה מטופל שלי שנתיים, אה, באמת, אם לפני כן הוא לא רצה לבוא לטיפול, הוא היה ממש בא בתוך הגן, הוא היה רואה אותי ושואל אותי מתי אני אקח אותו, והוא זכר בדיוק באיזה ימים מתקיים הטיפול, והוא לא רצה לצאת דקה לפני מהחדר, ובאמת יכולתי ככה משבוע לשבוע לראות איך הקשר בינינו מתחזק, ומתוך המקום הזה הקשר שלו בכלל עם עוד אנשים מתחיל להתרחב. ואני אגיד שגם העבודה עם ההורים, במקרה הזה זו הייתה אימא יחידנית, אימא שלו, גם העבודה איתה אה, הייתה עבודה כל כך משמעותית, באמת העבודה עם ההורים מהמקום באמת של לפתח את היכולות הרפלקטיביות, להבין את הילדים יותר, להבין מאיזה מקום הם פועלים. לא, הרבה פעמים מורים מאוד מרגישים כמו שאני הרגשתי בתחילת הטיפול עם הילד שלהם, איזה חוסר קומפיטנטיות כהורים, או תחושות באמת קשות סביב ההבחנה והתהליך שהם עברו עם זה, וזה חלק מאוד מאוד משמעותי מהעבודה שלנו, עבודה עם ההורים, מהמקום באמת של להבין את הילד שלהם, להכיר את הילד שלהם, ומתוך המקום הזה גם להרגיש יותר בטוחים בעצמם, בקשר איתו, ולהבין מה הוא צריך מהעולם, מה הוא מביא לעולם. אני חושבת שהמקום הזה שכל ילד מביא איתו גם משהו אחר, מיוחד מאוד, ואפשר גם לראות את הדברים האלה, ולא רק את הסימפטומים של ההבחנה, כמו שאולי בהתחלה ככה ההורים נורא נורא מתמקדים בסימפטומים, וכל דבר זה קשור לאוטיזם, זה לא קשור לאוטיזם, זה בגלל שהוא אוטיסט. אז אני ככה מסמנת את הרגעים האלה, יש מושג של סטרן, שנקרא moment of meeting בתוך הטיפול, זה איזשהו רגע באמת של רגע מיוחד כזה שבו משהו בתוך קשר, הוא קורא לזה איך להיות עם עוד אדם או עם אדם אחר בקשר, מתרחב, פתאום מקבל איזו משמעות אמיתית, ואני יכולה להגיד שבאמת עם הילדים שאני מטפלת בהם, יש המון רגעים כאלה, והם תמיד מאוד משמעותיים, ודרכם נבנה הקשר, ונפתח עוד פתח לעוד איזשהו עולם, אה, ואני חושבת שזה לא, הטיפול בילדים אוטיסטים הוא לא איזשהו תהליך ליניארי כזה של קו עולה, זה המון עליות ומורדות, אבל בסופו של דבר, אני מרגישה שהמשמעות של הטיפול הזה היא מה שבאמת מביא אותי, אני חושבת כל יום, לבוא לעבודה בשמחה מאוד גדולה ולצאת מהקליניקה בערב בתחושה משמעותית מאוד, ואני מזמינה גם אתכם לבוא, להצטרף אלינו, להיות פסיכולוגים התפתחותיים, ובאמת להרגיש את כל הרגשות העוצמתיים האלה שכולנו פה תיארנו בתוך החדר ובכלל בחיים. בהצלחה. תודה רבה, דנה. אנחנו עכשיו ניקח כמה זמן שצריך בשביל לאפשר שאלות למי שיש לו. אז ככה, אם מישהו רוצה לשאול, אנחנו גם נפתח קבוצת וואטסאפ ייעודית כדי שמי שרוצה לשאול ככה, לשאול מתמחים שלנו, סטודנטים, שתהיה אפשרות לשאול, אבל אם מישהו עכשיו רוצה
לשאול משהו על העבודה של פסיכולוג התפתחותי, על הלימודים, על משהו שנאמר, זה הזמן. אני אשאל. כן. הייתי שמחה אם תסבירי קצת על המהלך של הלימודים, כי יש ממש עמימות עם כל הסיפור של הפרקטיקום וההתמחות והלימודים עצמם והמעבדה והכל ביחד. אני קצת לא מבינה איך זה עובד. אולי מישהו מראשי המגמות ירצה להסביר? בשמחה אני יכולה לספר קצת לגבי בן גוריון. אז בעצם אצלנו, ויש שונות בין המגמות, אז אני חושבת שאפשר לשמוע גם מהמגמות האחרות. אצלנו בעצם הפרקטיקום מתקיים במהלך השנתיים. יש תוכנית לימודים שהיא אינטנסיבית, אצלנו לומדים בימים, אני אגיד אחרת, אצלנו הפרקטיקום מתקיים בימים ראשון ושלישי, גם בשנה א', גם בשנה ב', כאשר אנחנו בעצם מאפשרים לטעום ולהכיר שני מקומות, זאת אומרת משנים מקום בין שנה א' ושנה ב', כדי לאפשר חשיפה כמה שיותר רחבה לתחום. ימי הלימודים שלנו הם ימים שני וחמישי, שלומדים במגוון של קורסים גם בתחומים של טיפול, גם בתחומים של אבחון, גם הבנה יותר תיאורטית ורמת פסיכופתולוגיה או התפתחות נורמטיבית וכולי. ימי רביעי הם ימים שמוקדשים למחקר, יש לנו פגישות מעבדה, סמינר מחלקתי ועוד כל מיני דברים שקורים ככה ברמה המחקרית. זו תוכנית הלימודים. הפרקטיקום כמובן מתקיים במקומות, גם חלק מתוכנית הלימודים זה בעצם קורס מלווה פרקטיקום שבעצם מקבלים הדרכה גם במקומות הפרקטיקום וגם בתוך האוניברסיטה. מבחינת שאת גם לגבי המחקר, אז באמת המחקר מתקיים במקביל ללימודים. אצלנו באוניברסיטה בעצם מצטוותים למנחה או מנחה כבר במהלך תהליך הקבלה, ואז בעצם מתחילים לעבוד על התזה. המהלך של התזה הוא בעצם נקבע בשיתוף פעולה עם המנחה שלך, מבחינת נושאים, מבחינת קצב התקדמות, מבחינת ככה המהלך המחקר. יש כל מיני כללים שהם של המחלקה או של הפקולטה או טיימליינס כאלה של עד מתי צריך להגיש הצעה, מתי צריך להגיש את התזה וכולי. אז צריך להגיש בדרך כלל הצעה עד סוף שנה א' ואת התזה עד סוף שנה ב' כדי לסיים בזמן. יש איזושהי גמישות בדבר הזה, אבל כמובן שעדיף לעשות הכל בזמן. גם ההיקף של המחקר והאופי של המחקר מאוד משתנה בין מעבדות שונות, בין מחקרים שונים באותה מעבדה, בין תקופות שונות, אז זה משהו שככה קורה. אנחנו נותנים איזה שהם גיידליין לגבי כמה שעות שבועיות אנחנו מצפים של עבודה על המחקר, אבל זה גם קורה בשיתוף פעולה עם המנחה. ואחרי שמסיימים את הלימודים, נרשמים בפנקס הפסיכולוגים, ואפשר להתחיל את המסלול לקראת ההתמחות. תודה רבה. אולי עוד יש שונות בין המכללות, אוניברסיטאות, מישהו נוסף רוצה לענות? בוא נגיד מילה לגבי חיפה, שהרבה דומה למה שפלורינה אמרה. הבדל אחד זה שהציוות עם המנחה או המנחה קורה במהלך סמסטר א', זאת אומרת לא מראש, אלא באופן הדרגתי, לומדים להכיר את כל המרצים שונים, חוקרים שונים וכולי. דבר נוסף להגיד זה שהמחקר הרבה פעמים הוא בקבוצות, אני מניח שזה גם ככה במקומות אחרים. זאת אומרת, קבוצה של דוקטורנטים, מסטרנטים וכולי שעוסקים בפרויקט גדול, ואתה נכנס לתוך הפרויקט ועושה איזשהו חלק ממנו. זה חשוב, כי זה אומר שאתם לא עושים את המחקר הזה לבד, ואתם גם מרוויחים מכל העבודה של כל שאר
האנשים, אז זה יוצר מחקר יותר משמעותי. ואולי דבר אחרון להגיד, זה שזה גם הזדמנות, אנחנו מתמקדים פה כרגע בתואר שני, ואתם עוד לא שם אפילו, אז זה נראה לכם מאוד רחוק, אבל אולי יש מכם כאלה שכבר חושבים גם על האופציה של תואר שלישי, וזה בוודאי דבר שאנחנו מאוד מאוד מטפחים אותו בכל מיני דרכים, אבל הרבה פעמים מה שקורה זה שאנשים מתחילים עם תואר שני, והם מגלים דרך התזה, שבעצם המחקר הוא לא הדבר היבש והמשעמם הזה שלמדתי עליו ב-BA, אלא משהו שנוגע מאוד לתחומים שאנחנו לומדים אותם גם בשיעורים הקליניים וגם בשדה וגם וכולי, ושאפשר לחקור את זה. ואז הרבה פעמים נדלקים וממשיכים לתואר שלישי, לדוקטורט אחרי התואר השני. אז זה קורה בהתאם למה שהסטודנט מעוניין, בהתאם למנחים וכולי, זה תהליך אורגני כזה שמתפתח. תודה. אני אשמח להגיד גיל, משהו אני אגיד גם כן, מילה, כי זה אצלנו, טוב שתדברי. זהו, עוד גרסה אחרת קצת. אני מייצגת את התוכנית ההתפתחותית באקדמית תל אביב-יפו, והמבנה שלנו קצת אחר. אצלנו יש פרקטיקום מלא רק בשנה ב'. בשנה א', בסמסטר א', אנחנו בעצם מיישרים קו תיאורטי עבור הסטודנטים, וההתנסויות הן התנסויות על אוכלוסיית מתנדבים נורמלית, אז יש קורס תצפית, יש קורס אבחון, והדרכה עליהם בקבוצה, ובסמסטר ב' של שנה א', אנחנו עושים משהו שנקרא פרה-פרקטיקום, שהוא משהו יותר התנסותי קל, ומכין לתוך הפרקטיקום. אז אתם כבר רואים שיש גיוון מבחינת החשיפה וההתנסות. אצלנו גם הנושא של המחקר מעט אחר, יש אופציה למסלול תזה שאליו צריך להתקבל במהלך הסמסטר הראשון, ואז יש גם את הציוות למנחים, ויש גם אופציה של עבודת גמר שהיא יותר בכיוון תיאורטי, יישומי, למי שפחות מתחבר לחלק המחקרי, ויותר מחפש את המשהו היותר פרקטי או תיאורטי, אז גם זאת אופציה שקיימת, והציוות גם למסלול וגם למנחים קורה במהלך הסמסטר הראשון של שנה א', כשאתם כבר מכירים אותנו קצת יותר, מכירים את האופציות מחקר או אופציות למידה, אז זה שונה. אז אני אגיד עוד משהו על מכללת תל חי, שבמכללת תל חי מבחינת המיקום שלה, מאחר והיא ממוקמת ממש בצפון הרחוק, לקחנו על עצמנו גם שדרך ההכשרה של הסטודנטים לפסיכולוגיה התפתחותית נהיה מעורבים בקהילה, והקהילה סביב תרוויח מנוכחותם של פסיכולוגים התפתחותיים באזור. לכן בשנה הראשונה, בהקשר לפרקטיקום, בסמסטר השני, הסטודנטים למעשה עושים פרקטיקום במסגרות חינוך לגיל הרך רגילות. נמצאים שם יום בשבוע, עושים שם התערבויות פרטניות, קבוצתיות, התערבות קהילתית, ובצורה הזאת בעצם מקבלים איזושהי הצצה למה זה אוכלוסייה נורמטיבית בגיל הרך. כחלק, אני מניחה, גדול מהסטודנטים שיגיעו אלינו הם עדיין לא הורים, וההתנסות עם הגיל הרך היא מאוד מועטה, ולפני שנכנסים לעבודה טיפולית ולעבודה אולי עם אוכלוסיות מיוחדות, יש ערך לזה שמכירים מכירים אוכלוסייה נורמטיבית, והקהילה מרוויחה מזה. אז לפני המלחמה הסטודנטים עבדו למשל במעונות היום של קריית שמונה, שזה היה בעל ערך מאוד גדול, ובתוך כדי המלחמה הם עבדו בעצם, והפרקטיקום היה בקיבוצים של הגליל העליון, שגם הם היו במצבים שהם נזקקו. ואנחנו ברור לנו שעצם המיקום שלנו מזמין הרבה עבודה עם כל ההתנסות שקרתה במהלך המלחמה לכל האוכלוסייה המפונה, טראומות שהיו, ואנחנו גם נערכים כדי להכשיר את הסטודנטים לתחום הזה. בתחום המחקר אני גם אגיד שגם אצלנו יש, כמו שדפנה תיארה על אקדמית תל אביב-יפו, יש גם אפשרות לתזה שצריך להתקבל למסלול הזה במהלך השנה הראשונה,
וגם אפשרות למסלול של עבודת גמר. תודה. אמ, אם עוד מישהו רוצה לענות על השאלה הזאת אז עכשיו, ואם לא, אז פז רצה לשאול שאלה. כן, נכון. היי. פז רצתה, סליחה. אני אשמח לדעת באיזה שלב בעצם אפשר להתחיל לבחור במה יותר להתמקד, זאת אומרת, האם זה נגיד עניין של יותר אבחונים, או נגיד הפרעות שונות, זאת אומרת, האם זה, לא יודעת, יותר בעולמות של עיכוב שפתי, אוטיזם, זאת אומרת, מתי בעצם פסיכולוגיה התפתחותי בוחר את המקרים שהוא יותר עובד עליהם? אמ, אני אולי יכולה להגיד שקודם כל אני חושבת שלא צריך לבחור, אפשר לעשות הרבה דברים, גם אם גם אני שעובדת הרבה שנים בתחום של האוטיזם, עדיין מגיעים אליי לקליניקה מטופלים עם כל מיני סוגים של ככה צרכים, אז אני לא חושבת שצריך לבחור. אני חושבת שבסוף כאילו בתוך הקריירה יש את ההתמחות ומתנסים בכל מיני תחומים בתוך ההתמחות, ובסופו של דבר חלק באמת בוחרים איזה כיוון מסוים וממשיכים איתו, אבל זה לא בהכרח, ובתחושה שלי כאילו הגיוון וההתנסות המגוונת היא באמת חלק מאוד גדול, ואני גם עבדתי עם ילדים לקויי שמיעה, תקופה לא מבוטלת, ועבדתי, כמו שאמרתי, באומנה ובאימוץ, ו, ועכשיו שהאוטיזם ככה תופס חלק מאוד משמעותי מהחיים שלי, עדיין באמת אני גם עוסקת אפילו בתהליכים, אני אגיד, נורמטיביים. פסיכולוגים התפתחותיים מגיעים אלינו גם הורים להתייעץ על תהליכים נורמטיביים של גמילה, של הולדת אח וקבלת אח חדש למשפחה. זאת אומרת, לפעמים זה גם ככה דברים קצרים יותר וממוקדים. זאת החוויה שלי. אני אולי אוסיף לזה, וזה גם מתחבר לשאלה הקודמת, יש את מועצת הפסיכולוגים, שיש תוכנית לימודים שאנחנו נדרשים בכל המגמות לתת לכם על מנת שתוכלו להיות מוכרים כפסיכולוגים התפתחותיים על ידי הסקציה ההתפתחותית במשרד הבריאות אה, ולהירשם בפנקס הפסיכולוגים. אז הגרעין הוא אחיד בכולם. מעבר לזה, כל מגמה בוחרת במה היא חושבת לפי האני מאמין שלה להוסיף עוד קורסים שנראה לנו שחשוב שאתם תצאו אה, כסטודנטים שסיימו מגמה, כאנשי מקצוע, כחוקרים הלאה. לגבי מה בוחרים, אז גם בזה הסקציה ההתפתחותית מגדירה כדי לעבור מבחן התמחות, יש ממש רשימה מדויקת של כמה אבחונים וכמה טיפולים, באיזה מגוון את צריכה להתנסות, ללמוד ולהתנסות בהם. כך שבארבע שנים הראשונות המטרה של ההתמחות זה לחשוף אותך לכמה שיותר שיטות טיפול ושיטות אבחון באוכלוסיות שונות, כדי שבסוף את תוכלי לבחור מה את רוצה. אז אפשר להגיד שבאופן כללי יש לך יכולת בחירה מוגבלת בהתחלה, היא כן קיימת כי את בוחרת איפה תעשי את מקום ההתמחות. אז במקומות התמחות שונים יש להם אוריינטציה קצת שונה. לאחר ההתמחות ממש כל אחד בוחר באמת את האוכלוסיות שהוא יותר נוח לו לעבוד איתם, או מעניין אותו יותר, והאפשרויות הן כל כך רבות. אני לא יודעת אם אתם עוקבים ובדקתם, וכדאי להסתכל לאיזה שוק נכנסים גם, סליחה על השימוש במילה הפשוטה והעממית, אבל השוק ההתפתחותי הוא מאוד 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 פורה, יש צורך מאוד גדול, ובכל הארץ יש פרסום על משרות פנויות, אז זה גם חשוב לדעת. האמת שרציתי לשאול באמת לגבי כאילו התחום התעסוקתי יחסית ישירות כאילו אחרי התואר, אז כאילו כן נגעת בזה עכשיו. אני פשוט יודעת שיש כאילו דיבור מאוד גדול על זה שנגיד פסיכולוגים קליניים יש אובר ולא צריך, וזה יותר קשה כאילו למצוא תקנים או לא יודעת מה, כאילו זה איך זה לא המצב. נראה כאילו, מה? זה לא המצב בכלל בהתפתחותית, אני לא יודעת בקלינית כי גם
קלינאים טובים קשה כיום למצוא, אבל בהתפתחותית אני חושבת יש הרבה מאוד משרות לא מאוישות, כלומר יש ביקוש בציבורי, ובפרטי כל מי שאני מכירה, הקליניקות מלאות, יש רשימות המתנה. אני אענה, אם זה בסדר, אני אוסיף. אני חושבת שבניגוד לשאר ההתמחויות, באמת אצלנו יש דרישה שעולה בכל תחומי העיסוק של הפסיכולוגיה ההתפתחותי, מחפשים מתמחים במרפאות לבריאות הנפש לגיל הרך, במרפאות של אם תינוק, שזה משהו שאנחנו עושים, לא נגענו בו בהרחבה, כי אי אפשר להכניס הכל בערב אחד קצר, אבל במרפאות אם תינוק מאוד מחפשים פסיכולוגים התפתחותיים. שזה בעצם מרפאות שעוסקות בטיפול בהורה בנוכחות הילד, שהוא צעיר מדי כדי שנוכל לעשות טיפול דיאדי ככה שמדבר גם איתו, אבל הוא צריך את המענה הנפשי הזה בנוכחות אימא שלו, ואימא שלו צריכה את המענה בנוכחות שלו. אז יש חוסרים שם, חוסרים בשפ"חים שמעוניינים לקלוט מתמחים התפתחותיים כדי ללוות באמת את המסגרות של הקטנטנים שצריכים שם הכי הרבה השקעה והכי הרבה מענה כדי גם לתת לצוותים החינוכיים. גנים רגילים, מסגרות של בלתי פורמליות שפונות באמת ללא הרף כדי לבקש מענה, כי באמת היום יותר מבינים את המשמעות של 0 עד 6, למרות שאנחנו עובדים גם אחרי, אבל אנחנו מומחים ב-0 עד 6, ואם לדבר על מתי צריך לבחור, אני חושבת שהבחירה כשאתה הולך להתפתחותית זה שאתה, המומחיות הייחודית שלך, אתה לא תעסוק רק בזה, המומחיות הייחודית שלך זה 0 עד 6. זה משהו שאנחנו יודעים אותו הכי טוב, לומדים אותו הכי לעומק, ושם באמת התעס... פתאום הבינו כמה זה משמעותי, ולא חסר עבודה, לא בשום אזור בארץ, לא בשום תחום, באמת אנחנו מאוד נדרשים. הקליניקה, אני לא מכירה אף פסיכולוג התפתחותי שיש לו מקום בקליניקה. זאת אומרת, לכולם יש תורי המתנה, אבחונים, טיפולים, לא דיברנו על אבחונים, אבל זה תחום בעיניי מרתק, וגם שם יש הרבה ביקוש פרטי, ציבורי. הוא באמת לא תחום שכרגע מישהו דואג מהתעסוקה. תודה רבה, מרגיע. אני גם אשמח לשאול שתי שאלות. אז השאלה הראשונה זה, האם יש טיפולים שהם בעצם רק בילד, כאילו לא בגלל שבעצם יש הורה שלא יכול להיות בחדר או בגלל דבר כזה או אחר? והשאלה השנייה זה, אני מאמינה שבמיוחד באבחונים של אוטיזם לפעמים להורים קצת קשה לקבל את ההבחנה ואת כל הדבר הזה, אז האם יש איזה נגיעה בדבר הזה כחלק מהלימודים, הכנה כלשהי? זהו. אני אני אענה. אה, אה, קודם כל, תהליך של קבלת ההבחנה הוא תהליך מאוד מורכב, והלמידה מכוונת גם לעבוד עם ההורים ולעשות איתם בין השאר את התהליך של קבלת ההבחנה, אבל זה כמובן לא המרכיב היחיד של הורות שבו עוסקים, אבל לומדים בכל התוכניות איך להבין את החוויה של ההורה ואיך להתחבר אל ההורים. ולגבי האפשרות של טיפולים פרטניים, ודאי שהיא קיימת. בעצם ברגע שילד מגיע עם פנייה, יש תהליך של אבחון, גם אבחון פורמלי וגם התרשמות ואינטייק, ולכל ילד אנחנו מתאימים את אופן ההתערבות שמתאים. זה לכל ילד ולכל משפחה. אז פסיכולוגים התפתחותיים לומדים בכל התוכניות גם לטפל באופן פרטני וגם לטפל באופן דיאדי וגם לפעמים רק לעשות עבודה טיפולית עם ההורים. בלי הילדים יש גרסאות מגוונות, יש גם עבודות קבוצתיות עם ילדים. אז הפסיכולוגית ההתפתחותית לומדת את כל אופנויות ההתערבות הללו. שלא לדבר על עבודה עם המערכת החינוכית, גם זה חלק מהלמידה. ואולי תודה. זה הזדמנות גם להגיד שבשנתיים מאוד קשה ללמוד הכל. ולכן האופן שאנחנו מציגים את זה שזה שנתיים של למידת בסיס והיכרות וחשיפה ראשונית. והיופי של התחום שלנו זה שאנחנו לא מפסיקים ללמוד. אנחנו פעם בשנה נפגשים בכנס, לפחות פעם בשנה. יש המון קורסים תוך כדי, במהלך השנה שאנחנו ממשיכות כולנו ללמוד. אז זה ממש,
לאורך כל השנים, אני חושבת שכל החברות שלי פה שאנחנו חברים, גם דוד הנציג, אה, כולנו כל הזמן נפגשים בכל מיני פורומים של למידה, אה, כך שלא משנה באיזה שלב אתה בחיים, יש תמיד מה ללמוד עוד, וזה מה ששומר אותנו, אני חושבת, עם קצת, רציתי להגיד כל כך צעירים, אבל באמת צעירים במחשבה, במקום של התחדשות, של כל הזמן התפתחות. אנחנו זן שמשביח עם השנים, זה היופי במקצוע שלנו. בניגוד להייטק שאני שומעת שבגיל מסוים אתה כבר אולי לא מספיק מעודכן, אז אצלנו אנחנו רק משתבחות עם השנים. אני רציתי להגיד, עמית, על מה ששאלת על הנושא של מסירת הבחנה, שזה... אה, אני אתייחס ככה, אני חושבת שלומדים את זה, וגם בהתמחות זה משהו שעוסקים בו לא מעט. אני חושבת שכמה שלא לומדים אותו זה עדיין קשה, וגם אחרי הרבה מאוד שנים בתחום זה דבר לא פשוט, ואני חושבת שבסוף גם כל אחת מוצאת את הדרך שלה לעשות את זה בצורה שהיא הכי מחוברת לילד, למשפחה, למה שהם צריכים, אה, גם למה שהם צריכים ממך, כמי שעשתה את האבחון ונותנת את ההבחנה, וגם כמשפחה בכלל, מה שהם צריכים. אז זה לא הופך את זה ליותר קל, אבל אני חושבת שעם השנים משתכללים, וזה הופך להיות אולי יותר, אה, אני אגיד פחות מורכב. לא יותר, פחות מורכב. אני רוצה רק להוסיף, עמית, לגבי השאלה על התגובה לקבלת הבחנה, שזה גם נושא מחקרי מאוד מפותח, ואצלנו אנחנו משתמשים ברעיון שנקרא Reaction to Diagnosis Interview. יש דרך לנתח את הטקסט של הרעיון הזה, להבין את ההורה, איפה הוא נמצא וכולי, אז זה גם פשוט, אני מציין את זה, כי ברור שזה נושא מעסיק אותך, ואת שואלת את עצמך, ויש פה הרבה ניסיון בחדר, בפגישה שלנו על זה, כמו שדנה דיברה ואחרות, אבל זה גם נושא שאפשר לגשת אליו באופן מחקרי, ואת המורכבות הזאת היא המאוד גדולה, לנסות לכמת אותה ולראות למה היא קשורה, ואיך זה משתנה או זה לא משתנה וכולי וכולי. יש מלא שאלות מאוד מעניינות סביב המושג הזה, מעבר לשאלה הפרקטית, איך לעשות את זה בדרך הכי רגישה וטובה. אבות ואימהות, אנחנו גם חוקרים הבדלים בנושא הזה, גברים ונשים. אני גם אגיד כנציגת השטח ולא האקדמיה, שגם כשאנחנו מלווים סטודנטיות בפרקטיקום וגם כשאנחנו מלווים מתמחים, זה משהו שאנחנו עוסקים בו כל הזמן. אין הרצון שלנו, מוטיבציה, זה שלא ירגישו לבד. זה באמת נושאים מאוד מאוד רגישים וחשובים. הלמידה היא גם למידה באקדמיה, אבל גם מהתנסות ומהדרכה. דוד, הפנו אליך שאלה בצ'אט, האם הדגש באוניברסיטת חיפה הוא יותר מחקרי מאשר טיפולי? זה פשוט איזו מקריות כזאת שהשיחה מתגלגלת לכיוון הזה, אבל אה, אה, ברור לא, התשובה היא לא, זה פשוט, אני מדבר כרגע יותר על מחקר, כי אחרים דיברו יותר על הצד הקליני, הטיפולי או האבחוני או כל הדברים האלה, אז אולי יכול להיווצר הרושם הזה, אבל בוודאי שבאוניברסיטאות, וגם במכללות, אבל באוניברסיטאות בוודאי שהחלק המחקרי הוא מאוד מאוד מודגש, וכאילו כל הנושא של דוקטורט זה קיים, נגיד בבן גוריון, בדיוק באותה צורה, וכולי, ובלימודים, ובתזות, וכולי וכולי. לא, וגם אצלנו כמובן יש את כל ההכשרה הטיפולית והאבחונית שצריך לקבל. אני יכול להוסיף עוד דבר קטן שיש אצלנו, יש לנו קורס תצפית תינוקות בשנה א', במודל מאוד קליני דווקא, מודל הטוויסטוק, מי ששמע אולי, שמוצאים אימא ותינוק מלידה ממש, והסטודנטית הולכת, מבקרת אותם פעם בשבוע בעמדה של צופה,
וכולי, ותהליך מאוד מאוד משמעותי של ללמוד על התפתחות וללמוד על עצמך וכולי וכולי, אז כאילו יש לנו את הצדדים האלה הקליניים. אני פשוט בחרתי להדגיש היום בערב הזה קצת את הצד המחקרי כדי להשלים את התמונה, זה הכל. מישהו רוצה לשאול שאלה נוספת? כן, אני אשמח. אני אשמח להפנות שאלה לנועה פורת. בהמשך לדברים שלך לגבי העבודה בשפ"ח, שבעצם יש שם גם פסיכולוגים חינוכיים, גם התפתחותיים, אולי גם עוד כל מיני. אני אשמח אם תוכלי קצת לפרט על מהי חלוקת העבודה אם יש כזו, האם מקרים שונים יופנו לפסיכולוגים שונים, וגם ציינת משהו לגבי שינוי החוק, לגבי הגילאים שבהם אפשר לטפל בתחום ההתפתחותי. אני אשמח אם תוכלי גם על זה לפרט קצת. אוקיי, אני זוכרת כל השעות. לגבי העבודה של ההתפתחותיים בשירותים הפסיכולוגיים, אז כמובן זה משתנה בין הרשויות ובין השירותים הפסיכולוגיים, אבל לפחות ככה אני יכולה להגיד אצלנו בהרצליה, אז הפסיכולוגים ההתפתחותיים עובדים בגנים, בגני חינוך מיוחד, יכולים לעבוד במעונות. וכשיש לנו עיר מאוד מאוד גדולה ושפ"ח מאוד גדול, אז בעצם מגוון האפשרויות שנפתחות הן גם נפתחות ככה להתפתחותיים, ולכן מי שמעוניינת בכך בוחרת לעבוד בבתי ספר, בכיתות חינוך מיוחד, בכיתות תקשורת, בעצם להרחיב את טווח הגילאים שבו היא לומדת, מתנסה וככה מכירה. לגבי החוק, פשוט החוק היה שהתפתחותיים היו מורשים לטפל עד גיל 9, ודי לאחרונה זה ככה נפתח, ושבעצם אנחנו יכולים אחרי הכשרה ראויה ומתאימה בעצם להרחיב את הטווח של הגילאים שבו אנחנו מטפלים. והשירות הפסיכולוגי, מכיוון שאנחנו מטפלים עד גילי 18, מאפשר את ההתנסות הזאת, מאפשר את הלמידה, מאפשר את המגוון הזה, וככה גם נותן את ההזדמנות להכיר האם זה משהו שאנחנו יותר אוהבים, יותר נמשכים עליו, ויכולים להתפתח גם בתחום הזה. תודה. אם יש למישהו עוד שאלה, נראה לי שזה הזמן, ואם לא, אני אגיד לכם שכתבתי בצ'אט של הזום, קישור לקבוצת וואטסאפ שבה אפשר יהיה לשאול שאלות מתמחים וסטודנטים, נראה לי בגלל שהחל ממחר, אז מי שרוצה מוזמן להצטרף לקבוצה. יש עוד שאלות? רק אני רואה לציין ששלח. כן, זהו, לא נשלח. רגע, אולי. שנייה אחת, אני כבר שולחת. קיבלתם? מצוין. יש עוד מישהו שמעוניין לשאול? בסדר גמור, אז נראה לי שנסיים לערב, נכון? תודה רבה לכל המשתתפים ולכל המרצות. טוב, טוב. תודה. בהצלחה. תודה רבה. זה טוב. ביי, בהצלחה. תודה רבה לכם.